שלום, ותודה רבה לכל מי שהתחבר להקשיב לנו ולראות אותנו. אני רוני ארז, אני מנכ"לית משותפת של מרכז השל לקיימות, ואני עשיתי את החוליה הקודמת בשרשרת של הסיפורים היפים האלה, ובאמת תודה רבה לסיפור 555 על ההזדמנות. והתבקשתי לבחור את השיחה הבאה, ואני מאוד מאוד שמחה לשוחח היום עם יעל אילמר גירון. היי. היי רוני. אמ, שהיא כיום המנהלת והמובילה של המיזם החדש והמרגש שנקרא אקלימה, אבל עדיף שלא אני ארחיב עליו, אלא שאת תרחיבי עליו, אז אם את יכולה קודם לתת לנו ככה קצת את הסיפור שלך ואת הרקע שלך ומאיפה את מגיעה, ואז לספר לנו טיפונת על אקלים. מהמם. קודם כל תודה רבה רוני, איזה כיף זה שרשראות, נכון? זה כזה, את מי אני אזמין? ואיזה כיף זה להיות מוזמן, זה קצת חוויה כזאת שבוחרים אותך לשחק במחניים בקבוצה, אז תודה שבחרת אותי לקבוצה שלך במחניים. ואיזה כיף לי שזה סוג של אשרור לזה שאנחנו באמת באותה קבוצה. אז אני יעל אילמר גירון, אני בת 41, אימא לשני ילדים מתוקים, נועם וליה, ואני גרה בפרדס חנה. ובשנה האחרונה, תוך כדי המלחמה הארורה והנוראה שיש לנו פה מחוץ לקירות, אני מקימה את הארגון שחלמתי להקים כל החיים שלי, או אולי לא כל החיים שלי, אבל נגיד מאיזה גיל 21 ככה. אני מקימה את אקלימה, שאקלימה זה ארגון שנועד להנגיש ולהביא ולעזור ליישם פתרונות להיערכות לשינוי אקלים ברשויות המקומיות. זה בעצם אומר שאנחנו ארגון שקם בבוקר וחושב על הרשויות המקומיות, שאני חושבת שזה כבר נחמד, עצם זה שיש מישהו שקם בבוקר וחושב על הרשויות המקומיות, כי אנחנו בדרך כלל כשקמים בבוקר כאזרחים וחושבים על הרשויות המקומיות, אז אנחנו חושבים עליהם אם הם דאגו לזה שיש לנו מקום לבית ספר שרצינו עבור הילדים שלנו, או האם הם פינו את הפסולת בזמן, ואנחנו באקלימה קמות ומסתכלות עליהם כמובילי שינוי, כי הם כאלה, ממש, אנחנו חווינו את זה כמעט בכל משבר שחווינו בשנים האחרונות, ואנחנו גם יודעים שבכל מה שקשור לאקלים ולהיערכות לשינוי האקלים הם בעצם נמצאים בחזית, ואנחנו הארגון הזה שרוצה לעזור להם להיות בחזית לא לבד ולתת להם את מה שהם צריכים. אז זה ככה מאוד בקצרה. עמותה, עמותה קטנה שקמה, היום אנחנו כבר עוד רגע 6 עובדות, ארגון מאוד נשי, זה גם נראה לי קשור בקיימות. ובבניית תשתית שאנחנו מקוות שתהיה פוריה וטובה להרבה זמן. אז זו אני נכון להיום. ואני מכירה אותך כבר קצת זמן, ואני יודעת שהיית יכולה להיות באמת מעולה בכל תחום שהיית בוחרת, ובכל זאת בחרת בקיימות. למה בחרת להתעסק בסביבה וקיימות? וואי, זאת שאלה ענקית. לפעמים אני מרגישה שזה בחר אותי. אני חושבת שאם אני ככה צריכה לזכור נקודה אחת ספציפית, אז, ואני צריכה לתת לה שם, אז אני אקרא לזה 144. הייתי בצבא, הייתי מש"קית ת"ש במחו"ה אלון, זה בסיס בצפון ליד כרמיאל, שיש בו, וזה בעצם בסיס טירונות לנערי מכ"ם, נערי רפול, בעצם חבר'ה שמגיעים עם רקע קצת בעייתי, וזה המקום שבו הם משתלבים בצבא, מתוך איזשהו חזון שהם ישתלבו אחר כך במערכת, וזה גם יעזור להם להתנתק מהרקע הבעייתי שלהם, נגיד ככה. ואחרי שנתיים כמעט ממש קשות במחו"ה אלון, אינטנסיביות, אולי קשות זו מילה לא נכונה, אבל מאוד מאוד אינטנסיביות, מאוד מאוד רציתי להתחבר לקרקע. זאת אומרת, רציתי ממש להכיר טוב את המדינה שלנו, ללכת אותה ברגל, והייתי בעפולה, במקום שהאוטובוס עוצר להפסקת שירותים, והתקשרתי ל-144 ואמרתי, שלום, קוראים לי יעל, אני רוצה ללכת ללמוד הדרכת טיולים, לאן אתם חושבים שכדאי לי להתקשר? אז אמרו לי, סליחה, ילדה, אנחנו לא ייעוץ אקדמי. אמרתי, אני יודעת שאתם 144, אני פשוט לא יודעת טלפון של ייעוץ אקדמי, עוד לא חשבתי על אקדמיה, לאן נראה לך שכדאי שאתקשר? אז אמרו לי, תקשרי לחברה להגנת הטבע, ואז אפילו הם לא נתנו לי את הטלפון, אתם זוכרת רוני שהיה כזה, שאת מתקשרת ואז הם מעבירים אותך, כאילו את לוחצת נגיד כוכבית משהו וזה עובר, מחברים אותך. ואז זה חיבר אותי לחברה להגנת הטבע, וזה היה חיבור שאז היה ממש טכני כזה של קחי את הטלפון, אבל זה חיבר אותי לעולם הקיימות והטבע, חיבור עד היום, לא יודעת, נראה, נדבר עוד 20 שנה.
אבל אני חושבת שאני עדיין אהיה באותו חיבור של 144. וכמה שנים עבדת אז בחברה להגנת הטבע? עבדתי בתקופות. בעצם אז לא התחלתי לעבוד בחברה להגנת הטבע, באמת עשיתי קורס מורה דרך, שזה סיפור בפני עצמו, ואחר כך הדרכתי המון המון שנים, ואף פעם לא בחברה להגנת הטבע. ואז הלכתי וריכזתי לימודי ארץ ישראל באקדמיה באוניברסיטה הפתוחה, ושם הכרתי את האחות התאומה של מי שהיא המנהלת משאבי אנוש האגדית של החברה להגנת הטבע, והיא שיתחה אותי שוב לחברה להגנת הטבע. ואז עבדתי שם 3 שנים, עזבתי, נסעתי לגור בחו"ל, חזרתי ועבדתי עוד 3 שנים. אז במצטבר זה היה לי כזה 2, 3 ועוד 3, אז זה כבר הרבה שנים ביחד. 8 שנים של מערכת יחסים כזאת של נפרדים וחוזרים ונפרדים וחוזרים.